מה קורה חברים? כאן עושים גיימינג ואנחנו משחקים פורטל. כן, פורטל, המשחק הראשון להמשך. שיש לו המשך מאוד מפורסם, שבעצם פורטל אף אחד כמעט לא משחק. שיחקו פעם כשלא היה את פורטל 2, זה עושה לנו כל כך ארוך, אוקיי. כשלא היה פורטל 2 שיחקו מלא פורטל, מלא. ואני רק היום הורדתי אותו וסיימתי אותו רק היום כי אני כזה טוב. לא, האמת שאם אתה משחק פורטל 2 ומסיים אותו, קל לך מאוד לשחק פורטל ולסיים אותו. אז כן, אז בואו נתחיל. Start now game. כמו גריס מוד. אוקיי. וופ. מי שלא יודע, היינו בתוך זה, ישנים. למה? יש לנו פה רדיו, משהו ששברנו כאילו אנחנו ברד ב-I am bread. שלא יודע ב-I am bread אתה פשוט הולך לאן שהוא שובר את זה. היי גלוס. Your brief detention in the relaxation vault has finished. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that all the fun and learning are the primary goals of all enrichment center activities. Serious injuries may occur. טוב, רק לפני שהזמן ייגמר, לא מקשיב לה. אוקיי, בסדר. The portal will open in 3, 2, 1, BAM! היו לזה מבטאים, בטובוף למשל, היו פורטלים כאילו זה עיגול פסטל, אבל אצלי, למה שכשהורדתי את זה כמו בפורטל 2 ויש איזשהו צליל יותר נפוח, ויש איזשהו צליל מגניב, שאני לא זוכר שיש בפורטל 2, והקפיצה פה הרבה יותר קלה. איזה יופי של שדרוגים. לא שדרוגים, האמת שזה יותר ישן מהקודם. והנה אתם זוכרים את זה בטח מפורטל 2, אם שיחקתם. אתם מכירים סרטונים של המשחק. כאן זה המעלית. מעלית משלמת. This aperture science material emancipation grill will vaporize any unwanted. היא לא אנושית, היא שמה כריות דווקא בתור גיר. The aperture science weighted storage. טוב, אני ממשיך. 1. This chamber 1. אוקיי. זה החליף פורטלים. אוקיי, כאן זה היציאה. אחרי שאני לוקח את הפגיעה. ואחרי שאני שם אותו פה, אז אני יכול לראות. כי בעצם הדלקתי את זה. אוקיי. הדלקתי בעצם את הדלת, ואני יכול לצאת. לובינג! טוב, אני שומע פורטל גן. Please recognize that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the aperture science material emancipation, which may, in semi-rare cases, emancipate entities to the animal. בזה שסיימתי את זה, ראיתם כבר. אוקיי, רק צריך זה המהיר. תביא! Very good. אוקיי, כמו שתראים, זה פה ממש יפה. תראו שנייה. אין פה זום! יש פה רדיו בכל חדר. סתם ככה איזושהי שטות שבסוף. יש פה בכל חדר איזשהו רדיו. טוב, כן, סתם שטות. תראה איזה יריעה יפה. לא כמו בפורטל 2. אבל פורטל 2 משהו זה משחק לא טוב יותר מזה. אותו דבר, סוג של אותו דבר, זה גם משחק מעולה. אוקיי,
proceed to the chamber lock. אוקיי, זה פה, יש את זה. Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time אם to אתם test רוצים it. עוד מהמשחק הזה, ואם לא, אז תגידו לי גם בתגובות. זה משחק באמת אדיר, ורעשי הרקעים בכוונה. נראה לי שזה חלק מהמשחק. כן, זה חלק מהמשחק. Welcome to Test Chamber 4. You're doing quite well. הנה, הפסיקה לדבר. Once again, excellent work. As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber. You will be entirely on your own. לא נתנו אותו איפשהו, ואז זה עושה רעשים זרים. אני צריך למצוא איפה אני מכיר אותו. לא? לא? אוקיי. אם לא? רצנו. הולכים הביתה עצמם. Okay. Okay. As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber. אותו דבר כמו בפרודו 2 האמת. בפרודו 2 יש אותו דבר רק שאתה מסוגל לשבור את הסטופים. שזה יותר מושקע. אבל זה לא מעניין אותו. זה אמרה שהמערכת תפסיק, אסור לנו להגיד לך את האמת. אז המערכת תפסיק להגיד את האמת בעוד 3, 2, 1. אבל הכל בשקר. האמת שגם מה שהיא אמרה כשהיא אמרה שעדיין אומרת האמת זה שקר. אוקיי? ופה ואז כשזה מכניס את זה לפה אז זה עושה משהו. כן. הבנתי. טוב, כאן היא ממש מצליחה די רעה, אז אני אפילו לא צריך להגיד אותה. בקיצור, היא אמרה, אתה יודע, בטח גאים לך נורא הכנסת שם העיר שלך פה, וברחוב, הכנסת שם הרחוב שלך פה, משהו כזה. פה זה, לא זוכר. Okay. Warning devices are required for all mobile equipment. However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate a high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety. Good. Now use the Aperture Science unstationary scaffold to reach the chamber lock. עושה את זה כמה שיותר מהר, שנוכל לעשות פרקים קצרים שבהם נעבור די הרבה שלבים. אבל כן, תתחילו לעשות סרטונים ארוכים או לא. כאילו אין בעיה עם שניהם. אוקיי, כאילו אין בעיה עם שניהם, האמת. אני לא צריך למצוא זמן, זה תלוי כמה אני אקליט. יודעים באיזה הפרש, אין לי כל כך הרבה זמן. לא, כמעט. לא, תביא, אני יודע. צריך לחכות כמו מאפנה. טורנג'ו! המקום הכי טוב בעולם, הסדרה. עכשיו, פרמים, מקום טוב. היי, טוב יאללה, אני על המעלית, אני על המעלית. אוקיי. Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
יש איזשהו שלב נורא טיפשי, נורא, איזה The זה? Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. המבחן הזה הוא בלתי אפשרי. אז אל תנסה אפילו. עכשיו תראו, הם רוצים שאנחנו נעביר את הקובייה משם. זה קשה מאוד. אבל הם לא קלטו שבעצם אנחנו יכולים לעשות, אין לנו פורטוגן בשני צבעים. אנחנו יכולים פשוט לעשות ככה, ואין לנו בשני צבעים. במקום נעביר אותו משם. Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism. טוב, אנחנו נלך עד הפורטוגן שייתן לנו את שניהם ונסיים את הפרק. כן? לא רוצה שיהיו לי פרקים ארוכים די? קדימה, אוקיי. לא, זה לא פה רגע הכתוב, אוקיי. כאן אנחנו כבר עומדים את העניין של התנופה. אני תקועה, אוקיי. כן, עניין תנופה, כמו בפרק 2, האמת שזה בולה לאותו שלב. Spectacular. You appear to understand how זה it אותו שלב. promotes forward momentum, or to be more precise, how it does not. הולי! מעצבן. אוקיי. לא, אני חושב שעכשיו זה השלב של הפורטוגן בשני הצבעים. כן, אני אשמע אותו. The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment. In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice. For instance, if fire will kill you, try to avoid it. זהו, כאן אין לו מה לעשות. כן! Yes, you friend! כפתור. גורם לזה. אוקיי, עכשיו אני רק צריך... יש אני אעשה את זה. אוקיי, אני צריך לחכות שהוא יעשה עוד סיבוב. אני צריך לחכות שהוא יעשה עוד סיבוב. אוקיי, אני מתאמנת, קדימה! פשוט הולך מאוד עכשיו. אוקיי. סוף. זהו, עכשיו. אוקיי, זהו. יש! עשיתי את זה. עשיתי את זה, הנה. זה היה לי כאן. בדיוק בזמן. אני עובר בפורט הרבוי, לא קרה. קדימה. טוב מאוד. אני מדבר וראיתי את הרדיו שם. איזה בודד. אפשר גם לעשות ככה. טוב חבר'ה, שלב אחד? יאללה, שלב אחד. שלב אחד אחרון. קדימה, לודינג. או שאין, אין. קחו לכם שאיתן כמה שלבים באותו לודינג. לא כמו בפורטל 2 שזה כאילו לודינג כל פעם על אותו שלב כזה. זה שלב נורא קל. אבל, נסיים את הפרק. אני הולך להמשיך לשחק בזה, האמת, שאני אעלה פרק עצוב. טוב,
חבר'ה, זה היה הפרק להיום, פרק וסאב, יאללה ביי.